לפעמים האנרגיה, מצב הרוח, הוא על אוטומט. הלכנו לישון בלילה, מצב רוח, קמנו במצב רוח, הכל עובד כמו שצריך. אבל יש ימים כאלו שזה לא על אוטומט, קמנו וזה לא שם. צריך להביא את זה בכוח, באיזה קונטיינר של האנרגיה. מאיפה מביאים את זה? איך עושים את זה? איך מייצרים את זה? כבר מתחילים. כשאדם קם בבוקר, אין לו מצב רוח, אין לו מוטיבציה, פתאום הוא מרגיש משהו מעצבן אותו, כל מיני דברים. אפילו העלים ברחוב שזזים מעצבנים אותו, היה מעדיף שהם יעדו במקום ולא יזוזו. כבר הכל, לא רק עצבים, סתם. היום הוא כבר מודיע על עצמו, לא הולך להיות טוב. מה עושים עם הדבר הזה? למה זה קורה? זה קורה האמת מהערב קודם, אבל לא נלך איתכם מה קרה אתמול בלילה. קרנו בבוקר וזה המצב. איך משנים את זה? עושים. יש איזה מחקר שלקחו 10 אנשים שסבלו מדיכאון, חילקו אותם לשתי קבוצות, 5 ו5. לחמישה מהם נתנו כל מיני כדורים מאזנים, עזרה חיצונית, ולחמישה מהם אמרו, תשמעו, אתם שמים פשוט איזה עט או עיפרון כאן, הנה, משהו כזה, לוקחים איזה עט או עיפרון, מה שיש, מקל, ארטיק, סיימתם לאכול, כאן, תסתובבו אצלנו במכון, אתם נמצאים פה תחת השגחתנו, ובואו ניפגש בעוד 3 שבועות ונראה מה קורה. אלה שלקחו את הכדורים החיצוניים מבחוץ, ואלה ששמו את היפרון, הגיעו לאותה תוצאה. הגוף, יש לו פקודה כזאת, שברגע שהוא הוא חולה למעלה, פקודה, אז הוא נותן את הזריקה הזאת של הפיזור של הדופומין בגוף. ואפילו סרטונין, הכל מתאזן, והוא מבין שהוא נכנס למצב, אז הוא מתאים את עצמו למצב. בן אדם שעושה סקפטי כזה, ועצוב, ולמטה, ובחיין, ולא נראה לי, כן נראה לי, אני לא יצא מזה, לא, אי אפשר לצאת מהעניין הזה. לאט לאט הגוף אומר, אתה צודק? בוא אני אתאים את עצמי למה שאתה מכריז מבחוץ. שמעתי את ההכרזה, זה נכנס בפנים לקבינט, קדימה לעבודה. ועוד משהו מעניין. ראיתי, רבי נחמן מברסלב אומר, אדם שיקום אנרגטי, אבל הוא לא עשה משהו מיוחד בשביל לשמור על העניין הזה, לאט לאט זה הולך ודועך. כמו צמח, הוא 100% לא תשקע אותו, לאט לאט דועך, מה לעשות? אבל אם הוא להפך, בן אדם יקום שהוא במצב אנרגטי ירוד, מצב דיכוני כזה, מצב, הוא שמע בשורות, הוא כזה, בקטע שלו בא לו להיות באמת ככה, נעול. אבל אז הוא אומר, לא, אני חייב לעשות משהו. הוא מתחיל להתנוענע, הוא מתחיל להוליד חום, הוא מתנוענע, הוא מפעיל את הברנר, מפעיל את המכונה, כמו איזה מנוע של מקסחת דשא כזה, מושך את החוט, בום, עד שזה נדלק. אז בעצם התנועות, התנודות שהוא עושה ככה עם הראש, מפעילות בתוך המוח כל מיני גלגלים, והגלגלים מתגלגלים, ונהיה כמו מכות כאלה של טנק, כמו השעונים האלה, טנק, כמו המטוטלת. וזה מייצר חום, זה מוליד חום ונותן לתוך הלב דם חם, חמצן עולה למעלה דם, מקבל חום, מתחמם, יורד למטה ללב וחוזר סירקולציה כזאת. הגוף מתחיל להתחמם, כל המערכת עובדת, ואפילו אם זה סינתטי בתחילה, בסוף זה נדלק וזה נהיה על אוטומט, והוא יוכל לפעול בדיוק את מה שהוא רוצה. למה בדיוק? כי אנשים מבחוץ גם יחטפו את האנרגיה הזאת, את האור. זה ישפיע עליהם, השפע הזה, וירצו לעשות איתו עסקים, וירצו להידבק איתו. תנסו את אחד משני הפטנטים האלו, בטוח שזה יעזור לכם, ואפילו תעדכנו אותי שזה עזר לכם, וניתן עוד טיפים כאלה חזקים. להצלחה.